הסרטון הזה הוא למי שנמצא עכשיו בהתקף חרדה. אם אתם לא בהתקף חרדה, שמרו את הסרטון במועדפים ותחזרו אליו ברגע שתצטרכו. אז בואו ניקח קודם כל נשימה עמוקה. מעולה. ועוד אחת. מעולה. ועוד אחת. מעולה. ואני רוצה עכשיו שתשבו. אם אתם שוכבים או עומדים, שבו. תעברו למצב ישיבה. ושימו את כפות הרגליים על הרצפה. שהם יהיו במגע עם הרצפה. ותרגישו את המגע של כפות הרגליים עם הרצפה. האם כל כף הרגל נוגעת ברצפה? גם האצבעות? האם יש מרווחים? האם כפות הרגליים ישרות על כפות על הרצפה? שהם קצת בשיפוע? תרגישו את המגע הזה. ואני רוצה שתוך כדי תקשיבו לדפיקות הלב שלכם. נסו לשמוע אותן. אתם מצליחים? נסו בכל זאת לשמוע את דפיקות הלב. אתם יכולים לעצום עיניים, זה בסדר. מעולה, אפשר לקחת נשימה עמוקה. מעולה. ועכשיו אני רוצה שתחשבו על איך זה מרגיש להיות נאהב. איך זה מרגיש כשאוהבים אתכם? איך זה מרגיש לתת אהבה? איך זה מרגיש כשאתם אוהבים? איך זה מרגיש לאהוב את עצמכם? איך זה מרגיש להיות מלאי ביטחון עצמי? איך זה מרגיש לדעת שאתם כל כך מוצלחים? איך זה שאתם כל כך מוצלחים? איך זה שאתם יודעים שאתם כל כך מוצלחים? איך זה מרגיש להיות מלא כישרון? איך זה מרגיש להיות מלא חמלה? איך זה מרגיש להיות מלא פוטנציאל? איך זה מרגיש להיות בתחושה של מוטיבציה? איך זה מרגיש כשאתם מתרגשים מדברים? איך זה מרגיש לדעת שאתם יכולים להצליח בהכל? איך זה מרגיש לממש את הפוטנציאל שלכם? איך זה מרגיש להיות בתחושה של פליאה? איך זה מרגיש להיות בתחושה של סקרנות? איך זה מרגיש להיות מופתע? איך זה מרגיש כשאוהבים אותך? איך זה מרגיש כשאתה יודע שאתה כל כך חשוב? איך זה מרגיש כשאתה יודע שאתה כל כך אהוב? איך זה מרגיש להיות בתחושה של נחת? איך זה מרגיש להיות בתחושה של שלווה? איך זה מרגיש להיות ממוקד? איך זה מרגיש להיות בטוח בעצמך? איך זה מרגיש לקחת החלטות ולדעת שהן נכונות? איך זה מרגיש לדעת מה אתה רוצה? איך זה מרגיש לדעת שאתה יכול ליהנות מהחיים? איך זה מרגיש לדעת שהחיים הם מדהימים? איך זה מרגיש לדעת שאתה יכול להשיג כל מה שאתה רוצה? ובואו ניקח נשימה עמוקה. ועוד אחת.
מעולה. עכשיו אני רוצה שתסתכלו מסביבכם. תסתכלו מסביבכם וחפשו פריט בצבע כחול. משהו בצבע כחול. תסתכלו מסביבכם ככה ותחפשו משהו בצבע כחול. חפשו, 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 גם אתם לא מוצאים. חייב להיות משהו. אני לידי יש פה ככה קופסה של שוקולד ויש בה ככה את הצבע הכחול. מעולה. ותסתכלו אליי, תסתכלו אליי ותגידו ביחד איתי. איזה הרגשה מדהימה. נכון? ביחד איתי, תגידו ביחד איתי. איזה הרגשה מדהימה. מעולה, מצוין. ועכשיו, שימו את הטלפון בצד. לכו תעשו משהו שאתם אוהבים. דברו עם אדם שאתם אוהבים. תכינו לעצמכם לאכול משהו שאתם אוהבים. אולי תעשו ככה איזה מקלחת טובה. אולי ככה דברו עם איזה חברה טובה שחברה, חבר, קרוב משפחה. אולי תקראו איזשהו ספר. לכו תעשו משהו שאתם אוהבים לעשות. ושיהיה לכם יום מדהים. ביי.